לסיפורה של אישה בכיסא גלגלים שהביטוח הלאומי הכיר בזכאותה לקצבת סיעוד, אבל חברת הביטוח משום מה לא מכירה בזה, או במילים אחרות, לא רוצה לשלם. עם הסיפור כתבתנו תמר אלמוג. פיקה עצמה בקושי מדברת. קשה לה על כיסא הגלגלים, עם בעיות בריאות מכאן ועד הודעה חדשה. היא מוגדרת סיעודית, לפי ביטוח לאומי, לפי סיכום רפואי מבית החולים. אבל לא לפי חברת הביטוח, אשר לה שילמה שנים כדי להבטיח את עצמה לרגעים כאלה. ובינתיים, מצבה מחמיר מיום ליום. יש מספיק מסמכים שמראים שהיא סיעודית. על אחת כמה וכמה, כשביטוח לאומי הוא מוסד מאוד מאוד מחמיר, בתנאי הקבלה לקבל את הקצבת סיעוד שלו. וכמה אחוזי נכות? יש לה 150 אחוז נכות. יש לה את המקסימום. יש לה מקסימום אחוזי נכות. לחברות הביטוח קריטריונים קבועים, ולפיהן אדם מוגדר סיעודי, כאשר אינו יכול לבצע באופן מהותי לפחות שלוש פעולות בסיסיות. את הבדיקה מבצע הרופא מטעם החברה. מתי בן אדם יכול להיות סיעודי יותר? כשהוא לא קם לבד, והוא לא אוכל לבד, והוא לא שותה, ובקושי מדבר, ולא יכול להתקלח לבד, ואת הפעולות הכי מינימליות שבן אדם עושה את זה לעצמו, הוא לא מסוגל לעשות. ואז הוא זקוק בעצם למטפלת, ואז הרופא בא לחמש דקות ומחליט, היא לא סיעודית. כשיש גורם אובייקטיבי ממול, שקובע להפך, ונתונים אובייקטיביים מן הצד השני, של ריתוק לכיסא ולאי שליטה בסוגרים, זה נראה לי תמוע עד בלתי צודק ועוול משפר. את הביטוח אני עשיתי מתוך מודעות שאדם צריך להבטיח את העתידו. גם היום, כשאני בת הרבה יותר צעירה ממנה, גם לי יש ביטוח בדקלה. זה האבסורד שבדבר. השבוע הגישה שפיקה תביעה נגד חברת הביטוח. לשפיקה יש לפחות משפחה תומכת, מטפלת מסורה, מי שידבר בשמה. לא לכולם יש. אנחנו לא מסכנים. זה שבן אדם סיעודי הוא לא מסכן. אמא שלי לא מסכנה. וכל הזמן זה סחבת שלא נגמרת. וכשבן אדם זקוק לכסף וצריך את הכסף, הם לא מתייחסים אליו, זה לא מעניין אותם בכלל. ומחברת דקלה נמסר שבאפריל 2010 בדק רופא מומחה את המבוטחת וקבע שלא התמלאו התנאים להכיר בסיעודית. החברה הבהירה שבמקרה של החמרה במצב יש לפנות לחברה לקבלת חוות דעת רפואית חדשה, אלא שהמשפחה לא פנתה לחברה ותחת זאת בחרה לתבוע אותה ולפנות לטלוויזיה.